שלום, בוקר טוב לכולם. אני דני פרונט, מורה למחשבים, ואני הולך להעביר לכם היום שיעור בנושא הצפנות, אחד הנושאים המעניינים ביותר שיש, נושא שיש לו עבר ארוך, מאז שלבן אדם יש דיבור, ויש לו אזכור גם בתנ"ך, ועתיד, כי גם כיום אנחנו משנים את שיטות ההצפנה ומצפינים הכל, ובטוח גם הבוקר כבר נתקלתם בהצפנה, כי השתמשתם בוואטסאפ לדוגמה. המצגת שאני הולך להעביר מבוססת על מצגת של המורה בשם עמליה אפל, אז תודה רבה לה. הצפנת כפל מודולרי, שיעור מספר 17. הנושאים שאנחנו נלמד היום, אנחנו נלמד חזרה על מושגי יסוד בהצפנות, מהי הצפנה בשיטת כפל מודולרי, האם הצפנה זו סימטרית, מה החוזקות, החולשות של הצפנה זו, כי לכל דבר יש יתרונות וחסרונות. אנחנו נלמד גם קצת על שיטות הצפנה מתקדמות, מה קורה היום בעולם של ההצפנות, מה העתיד לבוא בעולם של ההצפנות, ובסוף אנחנו גם נתייחס לאיך מיישמים כפל מודולרי בפייתון, כי אנחנו סך הכל לומדים בכיתה ט' פייתון, ואנחנו מייחסים כל נושא שאנחנו לומדים גם לאיך מיישמים אותו בשפת התכנות. מודולר אריתמטיק קריפטוגרפי, זה הנושא באנגלית, אני תמיד מדבר גם על המושגים באנגלית כדי שיהיה לכם איזשהו רקע לחיפושים. אז שימו לב, גם כל המסרים שאתם רואים בדף הם גם בעברית וגם באנגלית, כי סך הכל שפת התכנות בעולם היא אנגלית, היא לא עברית והיא שפה בינלאומית. אז המושג הראשון שנדבר עליו הוא מסר. מסר הוא מידע שמבקשים להעביר. בכל השיעור שלנו, כשאנחנו נבוא לתרגול, אנחנו נדבר על מסרים טקסטואליים, בעברית או באנגלית, אבל בעולם האמיתי לא מדובר על מידע טקסטואלי, אלא על כל סוג של מידע שהוא, זה יכול להיות תמונות, זה יכול להיות טקסט, וזה יכול להיות גם קול שאנחנו רוצים להצפין בין גורם לקורם, כך שכל מידע שמועבר בין שני אנשים הוא מסר, ולאו דווקא, וזה שאנחנו לוקחים דוגמאות טקסטואליות זה רק מבחינת נוחיות. הצפנה. הצפנה זה שינוי המסר למוצפן. כמובן שוב, אנחנו מדברים על אותיות, אז כל אות במסר מוחלפת או לאות אחרת או לסמל אחר או משנה את מקומה. המושג האנגלי הוא קריפטוגרפי. פענוח. פענוח, כל מסר, בצד אחד יש לנו הצפנה, בצד השני יש לנו פענוח. לפעמים יש גם הצפנות כפולות ופענוח כפול, אנחנו נדבר על זה בהמשך. וזה נקראת פעולת הדקריפשן, שינוי מסר מוצפן למסר מקורי. או לקרוב למקורי, גם על זה נדבר. אלגוריתם ההצפנה. תהליך ההצפנה והפענוח, זה כל האלגוריתם, בסך הכל הלא, בתוכניות מחשב אנחנו עובדים על אלגוריתם, ו זה מה שתוכנית מחשב או תהליך עושה, מנהל את האלגוריתם מתחילתו ועד סופו, בעצם מנהל את התהליך של לקיחת המסר ממסר מקורי למסר מוצפן, מעביר אותו בתקשורת, שלרוב זה כבר תהליך אחר, ובצד השני האלגוריתם לוקח את המסר המוצפן ומעביר למקורי, קורי, ובגלל זה זה נקרא אלגוריתם, כי זה תהליך, כל התהליך. מפתח. מה שהופך
תהליך אלגוריתם למשהו ספציפי וידוע, או לא ידוע לחלק מהאנשים, זה מפתח ספציפי שנמצא במהלך תהליך ההצפנה. נדבר על זה בהמשך, באנגלית זה קי כמובן. מה עד כה למדנו? בשיעורים הקודמים למדנו צופן שחלוף, אטבש ואלבם, שני צפנים פשוטים יחסית, שהשתמשו מתקופה מאוד מאוד קדומה, ומדברים על החלפה בין סדר האותיות בשתי צורות שונות. צופן קיסר. צופן קיסר הוא מאוד מאוד חשוב, לא רק בגלל קיסר, יוליוס קיסר כמובן, שעל שמו נקרא צופן, אלא הוא צופן בסיס לצפנים יותר מתקדמים ששימשו אותנו מקדמת דנה, מלפני אלפי שנים, אני חושב שאפילו לפני שקיסר נולד, וגם היום אנחנו משתמשים בדברים שמבוססים צופן קיסר, ואת זה תלמדו בשיעור הזה, ובעיקר בשיעור הבא שתלמדו. חיבור מודולרי הוא חלק מצופן קיסר, אנחנו מחברים לכל אות איזשהו מספר, לדוגמה מעבירים א' לג', ואז כמובן אנחנו בצורה מעגלית או באנגלית ציקלית, ואת ת' אנחנו מחזירים לאות ב'. שין כמובן ילך לאלף, הכל בצורה מעגלית. צופן ערבול, שיטה אחרת להרבה לצפנים, לכתוב אותם באיזושהי מסגרת בצורה ישרה ולקרוא בצורה באחד הצורות האחרות או בצורת שבלול או בצורה אחרת. גם על זה לא נתעכב בשיעור הזה, אבל למדתם על זה, ומי שלא מוזמן לחזור לשיעורים קודמים. שימוש בכפל מודולרי להצפנה. בשיעורים קודמים עסקנו בחיבור מודולרי, צופן קיסר. האם ניתן להשתמש גם בכפל מודולרי? האם ניתן להכפיל מיקום אות במספר ראשוני? שאלה, תחשבו רגע. האם זה בכלל ניתן, האם נקבל משהו יוניקי? מה זה נקרא משהו יוניקי? האם לא יקרה שגם ב' וגם ג' יוחלפו לאותה אות ת' לדוגמה? כמובן שאז זה לא יעבוד, כי לא נוכל להצפין ולקבל משהו מהצד השני. בואו ננסה. נתחיל עם אותיות האלף בית האנגלי, לפי נוסחת ההצפנה הבאה. אנחנו מזיזים את האותיות במכפלה של כפל שלוש. כאשר משקל האות היא מיקומה באלף בית האנגלי. A מקבלת את מיקום אפס, כי אנחנו מתחילים כל דבר במחשבים באפס, ו-Z מקבלת את מיקום 25. נתחיל מ-A. A זה פשוט, אנחנו מכפילים 0 ב-3, וכמובן מקבלים 0 ונשארים באות A. נעבור לאות B. 3 אנחנו מכפילים ב-1, מקבלים 3, גם זה פשוט מאוד, והאות במקום... האות במקום 3 היא האות D, כמובן האות הרביעית ב-ABC האנגלי ולא האות השלישית, כי אמרנו שאנחנו מתחילים ב-0 כמו בפייתון וכמו בהרבה דברים אחרים. בואו נעבור לקצת דוגמה קצת יותר מורכבת, הדוגמה של Z. Z אמרנו שהוא במקום 25, יש לנו 26 אותיות ב-ABC האנגלי, כך ש-Z הוא במקום ה-25, יש לנו מ-0 עד 25, זה בעצם ביצענו, אם אנחנו הולכים לפייתון, ביצענו פעולת רנג' על המספר 26. אז המיקום האחרון הוא 25. 25 כפול 3 זה 75. 75 מודולו או פעולת השארית של 75 בחלוקה ל-26, נותנת לנו 23, כי 26 כפול 2 זה 52,
52 פלוס 23 נותן לנו 75, ומפה אנחנו עוברים לאות X. אם תראו את הרשימה למטה, אני לא אעבור על כולה, אבל תשימו לב שאין שום כפילות. כל אות עוברת לאות או לאותה אות או לאות אחרת, אבל אין חזרה של אף אות לפעמיים, באף שורה. פה יש לנו את הטבלה קצת יותר מפורטת של הדברים. אנחנו מדברים על כל האותיות. אני לא אקריא לכם את כל הטבלה, כי אין על זה הרבה טעם. אתם יכולים לראות אותה, אתם תוכלו לראות אותה גם במצגת אחרי השידור. אבל בואו נעבור רגע לדוגמה על האות I באנגלית. האות I באנגלית נמצאת במקום התשיעי, לכן משקלה 8, 3 כפול 8 שווה 24, 24 מודולו 26 זה עדיין 24, כי זה פחות מ-26, ולכן היא עוברת לאות Y. ניקח עוד דוגמה אחת, האות L נמצאת בשורה לפני האחרונה פה במצגת. האות L משקלה הוא 11, 3 כפול 11 זה 33, 33 כמובן הוא כבר יותר מ-26, אז יש לנו שארית, השארית היא 7, ואנחנו עוברים לאות במקום השמיני שזה H באנגלית, וכך הלאה. אני מקווה מאוד שבשלב הזה כבר המסר מובן, והטבלה הזאת היא רק טבלת עזר. כמובן שאני נדגים אחרי זה שבתוכנית פייתון פשוטה אפשר לעשות את זה. לא צריך פה לזכור שום דבר בעל פה, כמו שאנחנו יודעים במחשבים. אנחנו רק, יש לכם פה טבלת עזר לתרגיל שיהיה. הצפנת מסר. אנחנו ניתן פה שתי דוגמאות. גם בעברית וגם באנגלית. שימו לב, בעברית, אני מזכיר לכם, אנחנו מדברים על הצפנות. אנחנו לא מתייחסים לאותיות סופיות. לדוגמה, את המילה N אנחנו נחליף לאלף י' נון רגילה. לא נשתמש בנון סופית. אנחנו גם לא מתייחסים לרווחים במסר המקורי. אלא אנחנו שמים רווחים בצורה שרירותית כל ארבע אותיות, בלי קשר למסר המקורי. אני רוצה לחזור על הנקודה הזאת, כי זו נקודה מאוד מאוד חשובה, כשאנחנו מדברים על מסרים, אנחנו לא מתייחסים לרווחים, אלא שמים אותם בצורה שרירותית, וכמובן מי שיודע לפענח את המסר, לרוב מכיר את הדברים, ואז הוא יודע איפה נגמרת מילה ומתחילה המילה הבאה. אז אנחנו רוצים להצפין את המידע בוקר טוב במפתח הצפנה כפול 5, כמו שעשינו מפתח הצפנה כפול 3, ניתן להצפין כמובן במפתח כפול 5, ובמפתח של כפול 5 אנחנו בעברית, אז המוד או מודולו באנגלית, השארית, פעולת השארית היא פעולה עם 22, כי זה מספר האותיות באנגלית בעברית ללא אותיות סופיות. הצפנת מסר באנגלית. באנגלית אנחנו רוצים להצפין את המסר קורונה, כאשר אנחנו משתמשים במפתח הצפנה כפול 3. שימו לב, אנחנו גם באנגלית לא מצפינים מסר בעירוב של אותיות גדולות או קטנות, אנחנו מחליטים מראש אם נשתמש בכל המסר באותיות קטנות או באותיות גדולות. אני מזכיר לכם, יש לנו פעולה פשוטה מאוד בפייתון לעניין, יש לנו lower שמעביר הכל לאותיות קטנות, upper מעביר הכל לאותיות גדולות, ואנחנו לא נערבב בין השניים, כי במקרה הזה כמובן לא נצליח להצפין.
ערך ההצפנה, אני מגיע פה לטבלה של בוקר טוב. אני מקווה שכבר אתם מבינים על מה אני מדבר. האות ב' היא האות במקום 1, כי אני מזכיר לכם, מתחילים מ-0. ואם אני מכפיל אותה ב-5, אני מקבל 5, ואני עובר לאות ו'. ניקח את האות ר', קצת יותר מסובכת, כי היא כבר במקום 19. 19 כפול 5 נותן 95, כי 20 כפול 5 זה 100, פחות 5, אז יש לנו 95. 95 חלוקה ב-22, אני מזכיר, אנחנו מורידים 88, כי ואנחנו מקבלים שארית 7 ועוברים לאות 5. וכך הלאה באות בית הסופית. שימו לב, כל אות עברה, אם היא הופיעה פעמיים במילה, כמו האות בית או האות וו, היא תמיד עברה לאותה אות בסיום, בית עברה לוו, וו עברה לדלת, וכך הלאה. זאת אומרת, המסר שומר על על ההיגיון המקורי וחוזר לעצמו. נעבור לקורונה. הקורונה, אנחנו שוב, אנחנו עוברים לאנגלית. אני מזכיר לכם, מיקום התו הוא של ה-C הוא 2, הכפלה ב-3 נותנת 6, אנחנו לא צריכים פה מודולו, כי זה פחות מ-26, וקיבלנו את האות G. ניקח דוגמה אחרת של האות O, אנחנו מכפילים 14 ב-3, אנחנו מקבלים 42, 42 פחות 26 נותן לנו 16, ואנחנו מגיעים לאות N. אני מזכיר לכם, אנחנו לא מערבבים שפות במסרים, אנחנו עובדים רק בשפה אחת במהלך המסר. כמובן, ואנחנו שומרים על אותיות גדולות, אותיות קטנות, ואנחנו גם מדברים רק על מפתח אחד. אנחנו לא יכולים פה להחליף מפתח באמצע המסר, כי אז לא נדע לפתוח את הדברים. אני מזכיר לכם, בשלב הזה למדנו רק איך להצפין, בכלל עוד לא למדנו איך לפענח הצפנת כפל מודולרי. את זה תכף נלמד בהמשך. נגיע לפענוח צופן כפל מודולרי. האם ניתן לפענח בכלל צופן כפל מודולרי? האם הפעולה לפענוח היא פעולה פשוטה או פעולה מסובכת? האם יש לנו הופכי כפלי? אנחנו נכנסים פה קצת למושג מתמטי של הופכי כפלי. יש הופכי כפלי. ההופכי כפלי הוא לא ידוע תמיד. לפי זה צריך לחשב אותו ולדעת אותו. ואנחנו בואו נגלה ביחד, ננסה למצוא את ההופכי הכפלי של מפתח הכפלה 5 בעברית. אז כשהגענו לאות מוצפנת, עשינו הכפלה של פי, של מיקום האות המקורית ברשימת האותיות, כפול המפתח שלנו, והגענו לאות המוצפנת. עכשיו אנחנו צריכים למצוא את הפעולה ההפוכה. אנחנו צריכים למצוא משהו שכפול האות המוצפנת, כמובן אנחנו מזכירים שאנחנו תמיד עדיין בציקליות, יביא אותנו לאות המקורית. נסו לחשוב רגע על משהו כזה. נסו לחשב אותו. אני מתאר לעצמי שזה לא משהו טריוויאלי, כי אתם תנסו לחשב אותו, אבל אני אתן לכם את את ההפסקה לנסות למצוא את מה יכול לפענח צופן של
של כפל מודולרי 5 בעברית או באנגלית. אם אנחנו בעברית, אנחנו במוד 22, ואיך תנסו לפענח לפחות אות אחת מהמסר בוקר טוב שהיה לנו בשיקופית הקודמת, ולהגיע למשהו שייתן לנו את ההצפנה. אנחנו נחזור לשיקופית הקודמת, להפסקה, לשיקופית של בוקר טוב. נסו להכפיל משהו בחמש ולהגיע לאחד. מה כפול חמש אם שארית 22 ייתן לנו אחד? תחשבו על זה בהפסקה, ולאחר ההפסקה אנחנו נדבר על הנושא, ואני מקווה שתחזרו להיות איתי גם לאחר ההפסקה.
שלום, אני שמח שחזרתם אחרי ההפסקה. אני מקווה שגם התעניינתם ובדקתם, ואני בטוח שלחלקכם יש תשובות נכונות. אז בואו נמשיך. אז אנחנו כאמור בפענוח צופן כפל מודולרי, שיעור הצפנות, המעטת כפל מודולרי. אז הפעולה, אז אנחנו מחפשים הופכי כפלי, מושג קצת חדש במתמטיקה או שאתם תלמדו עכשיו, ותכף נמצא את ההופכי הכפלי גם בעברית וגם באנגלית. שימו לב שההופכי הכפלי שנכון לעברית לא יהיה נכון לאנגלית, וההפך, כי כמובן בעברית יש 22 אותיות ובאנגלית 26. אז בואו נדבר על ההופכי הכפלי של מפתח ההצפנה 5. ההופכי הכפלי של מפתח ההצפנה 5 בעברית הוא 9. בואו נחזור לדוגמאות שלנו. 5 כפול 1 מוד 22 שווה 5. הצפנו את האות ב' לאות ו'. עכשיו אנחנו צריכים לפענח את האות ו' ולהגיע לאות ב'. אנחנו עושים 9 כפול 5, 9 כפול 5 נותן לנו 45, מודולו פעולת השארית עם 22, 45 פחות 44 נותן 1, 1 זה האות השנייה באלף ב' וזה ב'. איזה נהדר, עבד לנו. בואו נראה אם זה עובד הלאה. דוגמה אחת זה לא טוב. 5 כפול 8 מוד 22, זה 40 כמובן, מוד 22 נותן 18, 18 מביא אותנו מהאות ת' לאות ק', זה היה הצפנה. הפענוח, 9 כפול ערך האות המוצפנת ק', שהיא נמצאת במקום ה-19 ולכן ערכה 18, אני רוצה לחזור על זה, נותן לנו 162, 162 מוד 22, אתם מוזמנים לבדוק, נותן 8 מחזיר אותנו מהאות קוף לאות ת'. אם תבדקו הלאה תראו שזה עובד לגבי כל האותיות. לכן המפתח הכפלי של מפתח הצפנה 5 בעברית הוא 9, וזה נכון תמיד. ואנחנו חוזרים לנוסחאות ונמשיך. עכשיו אנחנו מדברים על מפתח הכפלי של מפתח ההצפנה 5 באנגלית. אני מזכיר לכם, אנגלית ועברית שפות שונות עם מספר אותיות שונה. באנגלית הכפלנו 5 כפול 1 לאות B, עברנו לאות F. אנחנו רוצים לפענח את האות F ולהגיע לאות B, כי תמיד הפענוח הוא פעולה הופכית. להצפנה, אנחנו לוקחים את החמש והמפתח ההופכי של חמש באנגלית הוא 21. למה 21? חכמים מאיתנו כבר מצאו שזה ההופכי הכפלי של חמש במודולו 26 באנגלית. נכון, אתם מקבלים את זה פה כנתון, אתם לא מקבלים פה את ההוכחה המתמטית, אבל תאמינו לי שהדברים נבדקו וההוכחה המתמטית פשוט קצת מסובכת, אבל מי שירצה כמובן יכול אחרי זה לבצע הרחבה. נחזור לדוגמה של האות I באנגלית. I נמצאת במקום התשיעי באנגלית, לכן ערכה 8 כפול 8 מוד 26 נותן לנו שארית 14. 14 מביא אותנו ל-O. O אנחנו צריכים להחזיר מ-O ל-I, אנחנו מכפילים 21 ב-14, פה כבר צריך קצת מחשבון, 294, 294 מוד 26 שווה 8, כמובן שאם אתם עושים סתם את החישובים, אני ממליץ לכם להשתמש באינטרפטר של פייתון ב-IDLE במחשב, ומאוד פשוט לעשות את זה בעזרתו.
נעבור לנושא הכללי, הצפנה סימטרית ואסימטרית. האם ההצפנה הזאת, כפל מודולרי, סימטרית או אסימטרית? מה דעתכם? אז עד היום למדנו על הצפנה סימטרית בחיבור מודולרי. קיסר הוא הצפנה סימטרית. כפל מודולרי איננו הצפנה סימטרית, כי כשאני יודע את מפתח ההצפנה, אני לאו דווקא יודע את מפתח הפענוח. אמרנו שקיבלנו אותם מראש, אנחנו לא יודעים לחשב אותם נכון. כמובן, מי שיודע שיטות מתמטיות מתקדמות יודע לחשב את זה, אבל זה הרבה הרבה יותר מסובך. אז הצפנה של קיסר שבה הזזנו שלוש קדימה כדי להצפין ושלוש אחורה חזרה כדי לפענח, היא הצפנה סימטרית. הצפנה בה, כמו כפל מודולרי, שאינה מגלה את מפתח הפענוח כשיודעים את מפתח ההצפנה, היא אסימטרית. מה היתרונות והחסרונות של הצפנה סימטרית? היתרונות כמובן שהם שיטה מהירה, יעילה, לא ניתן לו להעביר את המפתח, אבל זה דורש שלוש העברות של המסר, נדבר על זה בהמשך. החסרונות, מפתח הצפנה חייב להיות סודי בשני הצדדים בעברה בודדת, מה שמאלץ את הדרכים קודם כל למצוא דרך להעביר את המפתח ורק אחרי זה להעביר את המסר. כמובן רשתות מרובות משתתפים, יש לנו בעיות של תחזוקה וניהול המפתחות. תחשבו שלדוגמה ברשתות האינטרנט עוברים מיליוני ואפילו מיליארדי הודעות כל יום. אנחנו צריכים לתחזק, אנחנו צריכים לוודא שכל הגורמים מסונכרנים לאותם שיטות הצפנה ולהעביר גם את המסרים, זה כבר מתחיל להיות עבודה קריטית. ואז אם אנחנו רוצים לבצע הצפנה שהיא גם תהיה אמיתית, אנחנו צריכים להחליף את המפתחות לעתים קרובות מאוד, לפעמים אפילו בכל התקשרות. נדבר עכשיו על נושא אחר, העברה בעזרת נעילה כפולה. הזכרתי לכם את השלוש העברות קודם, בואו נדבר על זה. יש לנו את בוב ואליס. בוב נמצא בעיר אחת, בוא נניח שהוא נמצא כרגע בתל אביב, ואליס נמצאת בחיפה. הם אנשים עשירים, בוב ואליס, ויש להם משרתים, ויש לנו, כפי שאנחנו יודעים, הרבה גנבים בעולם, אבל עדיין בוב רוצה לשלוח טבעת נשואין, כפי שאתם רואים פה, לאליס. איך הוא ישלח לה את הטבעת? הוא לא סומך לא על המשרתים שלו, אליס לא שומרת על המשרתים שלה, היא לא יכולה לשלוח משרת לבוב ולהגיד לו, תביא לי את הטבעת, שהוא לא יגנוב אותה באמצע, אז כמובן הם משתמשים בקופסה להעברת הטבעת. בואו נבין איך הם מעבירים את הטבעת, ונבין אחרי זה איך זה משליך על עולם המחשבים. בוב לוקח את הטבעת, מניח אותה בתוך הקופסה, סוגר את הקופסה, לוקח את המנעול שהוא הכין מבעוד מועד, שם אותו על הקופסה, מעביר את הקופסה לאליס, שימו לב בדרך, רק לבוב היה את המפתח של הקופסה, אף אחד אחר לא יודע את המפתח, המפתח נמצא, זה מנעול חדש שמפתח שלו נמצא רק אצל בוב. הקופסה הגיעה לאליס, אליס גם לא יודעת את המנעול, שאין לה את המפתח של בוב. היא לא יכולה לפתוח את הקופסה, הדבר היחיד שהיא יכולה לעשות זה לשים עוד מפתח על הקופסה. כרגע יש על הקופסה את שתי המפתחות, אחד של בוב ואחד של אליס. השליח מתבקש להחזיר את הקופסה מחיפה לתל אביב לביתו של בוב. הקופסה חוזרת לביתו של בוב. הטבעת בפנים, אף אחד לא מכיר לא את המפתח של בוב, לא את המפתח של אליס. הקופסה מגיעה לבוב, הוא מוריד את המפתח שלו, פותח אותו, ושוב
שולח את הקופסה לאליס. להזכירכם, המפתח של אליס עדיין נמצא על הקופסה. הקופסה חוזרת לאליס. אף אחד בדרך אין לו את המפתח, רק לאליס יש את המפתח. הקופסה מגיעה לאליס, אליס פותחת את הקופסה ומקבלת את טבעת האהבה שלה מבוב. אוקיי, נעבור קצת איך הדבר משפיע על הצפנות. גם בהצפנות אנחנו יכולים לעשות אותו דבר. בוב מספין את המסר שהוא רצה להעביר לאליס בהצפנה סימטרית, שולח אותו לאליס, היחידי שיודע את מפתח ההצפנה זה בוב, כי רק הוא הצפין את המסר. אליס מוסיפה את ההצפנה שלה על המסר, ומחזירה את המסר לבוב. בוב פותח את ההצפנה שלו, בגלל שזה הצפנה סימטרית. מפתח ההצפנה ההופכים ממפתח הפענוח וידוע, ועדיין אף אחד לא יכול לקחת לדעת על המסר עד שהוא מגיע חזרה לאליס, ואליס פותחת אותו, ואז היא כמובן יודעת, כמו בסיפורי אלף לילה ולילה, כמה בוב אוהב אותה. נעבור קצת לאמיתי, מה קורה בשיטות הצפנה אסימטריות בשימוש בחיי היומיום. כמובן שהתפתחות ההצפנה, כמו התפתחות המחשבים, התחילה בעיקר בשנות ה-60 של המאה הקודמת, והתפתחה מאוד לקראת סוף המאה הקודמת, וקצת משנה את פניה היום, וגם יש לה עתיד, וכל הזמן עובדים עליו, בזכות זה שאנחנו הולכים גם, תוך מספר שנים, יעבדו גם מחשבים קוונטיים, שהם קצת משבשים כל מיני עקרונות הצפנה של היום. אז הצפנה מתחילה מפרוטוקול שיסדו בשנת 1976, שני מדענים בשם דיף והלמן. השיטה מתבססת על שתי מפתחות משלימים הנמסרים לכל משתמש, קוד אחד גלוי וידוע לכל וקוד אחר פרטי. זאת אומרת, אנחנו מזכירים, הקוד הגלוי, אנחנו מדברים כרגע על מספרים ראשונים הרבה יותר גדולים, כמובן שהם לא השתמשו ב-5 ו-21, כי זה דוגמאות פשוטות מדי, הם השתמשו במספרים ראשונים מאוד מאוד גדולים, והקוד הגלוי, גלוי לכל, ידוע לכולם באינטרנט, אבל רק מי שיש לו את הקוד הפרטי יכול לפענח, מי שיש לו את הקוד הגלוי יכול להצפין בלבד, לא יכול לפענח. ועל זה מתבססות רוב שיטות ההצפנה המודרניות, שאנחנו משתמשים בהן היום. הקוד הגלוי מופץ פומבית, כמובן לא לגמרי פומבי, אבל כמעט פומבי. כל מי שיש בידו תוכנה שהוא צריך להצפין דברים, יכול לקבל את הקוד, או יכול להשתמש בשירותי הצפנה כלשהם, ולהשתמש בקוד הפומבי. הפענוח יעשה על ידי בעל המפתח הפרטי בלבד, זאת אומרת רק ליד יש את המפתח הפרטי. אז שימו לב שכשאנחנו מדברים על הצפנה, יש לאנשים הרבה פעמים בלבול עם המושג דחיסה או זיפים באנגלית, דחיסה של קיצור המידע לפני תקשורת או קיצור המידע בזיכרון או בזיכרון הקשיח של מחשב, אינו הצפנה ולא קשור להצפנה, הוא תהליך אחר. כדי להצפין את המסר בהצפנה הסימטרית, המצפין משיג עותק של המפתח הפומבי של המקבל, הוא מצפין בעזרתו, שולח את המסר, ורק המקבל מסוגל לשחזר את הטקסט המוצבן בעזרת המפתח הפרטי. בצורה הזאת המפתח נשאר שמור בצד אחד לאורך זמן, לא צריך להחליף הצפנות כל הזמן, וכמובן בשיטות האלה של הצפנות הסימטריות מצפינים היום כרטיסי אשראי ואפילו הודעות וואטסאפ, לא רק
כמובן שחתימה דיגיטלית, מסר שנחתם באמצעות המפתח הפרטי של השולח, ניתן לאימות, ניתן לוודא על ידי חתימה דיגיטלית את השולח ואת המקבל. החיסרון של הצפנה זו כמובן יהיה כאשר המחשבים, שהמחשוב הקוונטי ייכנס לשימוש. כידוע, גוגל טוענת שיש לה כבר מחשב קוונטי, אבל הוא עדיין לא ממש בשימוש. לפי מומחים ששמענו בתקופה האחרונה, תוך כחמש שנים, זאת אומרת, עד שחלקכם יהיו בצבא, כבר הם יהיו בשימוש. RSA, שלושה מדעני מחשב מתמטיקה, עדי שמיר שאתם רואים פה בתמונה, רון ריבסט ולאונרד אדלמן פיתחו ב-1977 שיטת הצפנה הקרויה RSA, שיטת הצפנה הכי מפורסמת שמשתמשים בה היום, זאת השיטת הצפנה שמבוססת על מספרים ראשונים גדולים מאוד, מוכפלים אחד בשני. יש אנשים שטענו שמצאו את השיטה קודם, אבל הם אלה שזכו בפטנט לתקופה מסוימת והקימו חברה לצורך העניין. מה זה SSL? SSL, Secure Socket Layout, פרוטוקול לתקשורת מאובטחת באינטרנט, מאמת מוודא שהשרת אכן מחובר, יוצר ערוץ תקשורת מאובטח, מצפין את כל המסרים העוברים, וכמובן כשאנחנו נכנסים לחשבון בנק או לכל דבר אחר שדורש הצפנה, שימו לב שאנחנו ב-SSL, שימו לב פה בתמונה הבאה למנעול הקטן שמורכב מכחול כשאני מתחבר לבנק שלי. אם אני לוחץ עליו אני רואה שבאמת כתוב לי שהמסר מועבר בצורה מוצפנת. ואנחנו מדברים פה על שיטה שמכילה באמת מפתח ציבורי ומפתח פרטי. היתרונות של הצפנה אסימטרית, רק המפתח הפרטי צריך להישמר בסוד, יש לנו מפתח ציבורי, לא צריך העברה כמו שהראיתי לכם בין בוב לאליס, אלא העברה חד פעמית של המסר, כמובן שאנחנו חוסכים הרבה בתקשורת. החסרונות זה האיטיות, בגלל שאנחנו משתמשים במספרים ראשונים מאוד גדולים, זמן החישוב שנדרש למחשב רגיל הוא יחסית ארוך, וכמובן החיסרון האחרון שמחשבים קוונטיים יוכלו לפענח מסר כזה במהירות רבה, ואז נצטרך לעבור לשיטות אחרות. אוקיי, נעבור ל... נושא האחרון שלנו, אנחנו רוצים לכתוב בפייתון תוכנית להצפנת כפל מודולרי. נחזור לשפת תכנות שלנו. שימו לב, בשורה הראשונה עשינו אימפורט לספריית סטרינג, בעצם הבאנו את ספריית סטרינג, כדי שלא נצטרך לרשום את רשימת האותיות מה-ABC באנגלית, יש לנו אותה. אנחנו משתמשים ב-ASCII lower case, כמובן יכולנו להשתמש גם ב-upper case. כפי שאמרתי, אנחנו לא יכולים לערבב בין אותיות קטנות לאותיות גדולות. הטקסט המוצפן שלנו מתחיל במחרוזת ריקה. ה-X שלנו משמש רק לצורך הרווחים באמצע, אין לו ממש משמעות אחרת, ואנחנו עוברים על כל אות במסר המקורי. אם האות היא אות אנגלית ולא משהו אחר, אנחנו מבצעים את מפתח ההצפנה, low letters כפול key, כמובן מודולו של אורך המספר האותיות בשפה. שימו לב, אני לא משתמש במספר לאורך התוכנית, אלא אני משתמש בפעולת לנג' כדי ש... אני לא אצטרך לשנות הרבה כשאני עובר משפה לשפה. אנחנו נדבר על תוכנית המדגימה, שימו לב שיש לנו פונקציה קודמת שביצעה הצפנה, הפונקציה הזאת מבצעת פענוח,
ואנחנו תראו את דוגמת ההרצה של התוכנית, אני מריץ את זה עם קורונה 3, אני מקבל איזשהו מסד מוצפן, אני קורא לתוכנית הפיינוח ואני מקבל לחזרה את המסד קורונה. לסיום, יש לכם פה פעילות, אני מנסה לשלב בפעילות הזאת גם קצת ידיעת הארץ וקצת היסטוריה של ישראל, אל תתפלו, וכמובן הצפנה של כפל מודולרי, אז אני מקווה מאוד שנהניתם מהשיעור ותיהנו גם מהפעילות, ולמורים יש אפשרות כמובן לפתוח את הפעילות הזאת לתלמידים באתר אופק. תודה ולהתראות.